עשרה בטבת, הערב יתחיל עשרה בטבת שהמאמינים קבעו את זה כיום תענית, יום צום. ופה אני רוצה להראות עד כמה עלובה הרבנות ועד כמה עלובים החרדים שהופכים את היוצרות ומתעלמים מהמציאות שהיהודים הקימו מדינה אחרי 2000 שנות גלות וממשיכים בעצם לחיות באותה בועה גלותית וענן גלותי במנותק מהמציאות. אז בואו נראה. בספר מלכים ב', פרק כ"ה, פסוק א', מסופר שנבוכדנצר מלך בבל בחודש העשירי, חודש העשירי זה טבת כי ניסן הוא חודש ראשון, בעשור לחודש, שזה עשרה בטבת בעצם, בא נבוכדנצר מלך בבל, הוא וכל חילו על ירושלים, ותבוא העיר במצור ולא היה אוכל ולא היה מים. ובגלל שנבוכדנצר צר על ירושלים, אז בעצם קבעו את זה כיום תענית, וזה מדובר על בית ראשון. בגלל זה צמים עד היום בעשירי בטבת. אני תכף אסביר למה זה גורם לי קצת לגיחוך. בזכריה פרק ח' פסוק י"ט מבאר לנו שכשנבנה בית שני כבר לא צמים ולא צריך להתאבל על חורבן בית ראשון כי בנינו את בית שני. עכשיו להזכירכם, בית שני לא הייתה אוטונומיה מוחלטת ליהודים. מי ששלט באמת זה היה שלטון פרס. כורש שלט. מה לעשות? והיום במדינת ישראל היהודים שולטים. עם שלטון דמוקרטי, העם היהודי שולט פה במדינת ישראל. איזה מדהים זה. והרבנות הראשית והחרדים מתעלמים מהמציאות הזאת ועדיין נשארים בעבר כאילו אנחנו באיזה חורבן וגלות. אז שימו לב מה כתוב בזכריה פרק ח' פסוק י"ט, שמסביר שבבית שני כבר לא צריך לצום, כי יש בית שני, אז למה לבכות על בית ראשון? כה אמר אדוני צבאות וצום הרביעי, שזה תמוז, כי הרי מתחילים לספור מניסן, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, ארבע. והצום החמישי, אומר זכריה, שזה אב. והצום השביעי, שזה תשרי, גדליה בן אחיקם, כי יש צום גם בג' בתשרי. והעשירי, שזה טבת, יהיה לבית יהודה, לששון ולשמחה ולמועדים טובים. איזה יופי. קל וחומר מבחינתי, היום, כשיש מדינת ישראל, בעצמאות מוחלטת של היהודים, בניגוד לבית שני שהיה בשליטה, שהייתה איזה מין סוג של אוטונומיה דלה ליהודים, לנו יש עצמאות מוחלטת, שקל וחומר שאנחנו צריכים לבטל את הזיכרונות האלה. עכשיו, ולמה אני סבור, למה גיחכתי על העליבות של הרבנות הראשית? שאלו אותי, למה בעצם החרדים לא קבעו יום תענית וצום על האסון של השואה ששישה מיליון יהודים נטבחו בצורה מגעילה, מפלצתית, ושלא עשו שום דבר? כאילו הנאצים לא כבשו אפילו את המדינה, לא היה להם מדינה, על מה ולמה הרגתם אותה? שזה נטו שנאה מוחלטת ליהודים, אז למה לא קבעתם על הדבר הנורא הזה יום תענית וצום? אבל על עשרה בטבת אתם ממשיכים לצום, שבסך הכל נבוכדנצר צר על ירושלים ואחר כך החריב את בית המקדש לפני איזה יותר מ-2000 שנה. אז על השאלה הזאת, מה שאני השבתי, הבאתי פשוט את אחד הרבנים. אחד הרבנים, הרב משה פיינשטיין, כותב בספרו באגרות משה, חלק יורה דעה, חלק ד', סימן נ"ז. נשאל את השאלה הזאת, שימו לב מה הוא משיב. הסיבה היא שאין לקבוע עוד יום לתענית ובכי. רק חז"ל יכולים לקבוע ימי תענית ובכי. אבל אחר כך אי אפשר לקבוע ימי תענית ובכי. למרות שהוא מודה בתשובה שלו. שמן הראוי היה לקבוע,
תראו לך איזה, איזה רפיון ידיים יש לציבור הדתי מאז חתימת התלמוד, מהמאה החמישית השישית לספירה. אין להם יכולת לקבוע דברים למציאות הריאלית של העם היהודי. ואז הם נאלצים לחיות בסוג של העננה מטיילת לה בשמיים, מנותקת מן המציאות. מנותקת מן המציאות הריאלית שיש לנו מדינה. ועוד בעצם הם באים ופוסקים פסקי הלכה וקובעים מדיניות לקהילה הדתית היהודית על פי המציאות שהייתה בפני חז"ל. פשוט, זו טרגדיה, זו טרגדיה קומית האמת. עכשיו, ואז יוצא שכשקיים דבר והיפוכו אצל הרבנות הראשית, ואצל החרדים בכלל, בעצם אצל החרדים בעיקר, כי את יום העצמאות, שזה היום שוואו, היהודים הקימו מדינה, הקימו מדינה אחרי 2000 שנה שהיינו מפוזרים ובגלות, הצליחו להקים תרבות חדשה, הצליחו למזג את העם היהודי ביחד, הם לא חוגגים, לפחות החרדים בעצמם לא חוגגים את יום העצמאות, ממשיכים, יש להם יום רגיל בבית הספר, בבית הספר שמדינת ישראל מתקצבת, יש להם יום רגיל, כי הם לא קוראים לזה יום העצמאות, קוראים לזה יום העצבנות או יום העצמות, ככה הם מגדירים את יום העצמאות, פשוט נורא. אבל את יום השואה, את יום הזיכרון לשואה ולגבורה, הם מתעלמים ממנו. פשוט תראו את הדבר והיפוכו, את העשרה בטבת, הם צמים ומתאבלים ומתפללים, אבל את יום העצמאות הם לא חוגגים. עכשיו, מה עשתה הרבנות? כי מדינת ישראל כאילו אילצה אותם קצת לעשות משהו לגבי יום לגבי השואה המפלצתית הזאת. אז הם עשו, קבעו שעשרה בטבת יהיה יום הקדיש הכללי לקורבנות השואה. איי, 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 איי. מה זה להגיד קדיש תוך כדי הצום לקורבנות השואה? תראו איזה חפיפניקיות לאסון מטורף. פשוט זה לא יאמן. עכשיו בואו אני קצת אצטט לכם את הרבי מלובביץ' ואת האדמור מסאטמר. מה הם אומרים בכלל על השואה? ואז תבינו למה הם כל כך מתעלמים מהשואה. הרבי מלובביץ' טוען, אני עכשיו הולך להגיד משהו מצמרר. הרבי מלובביץ' טוען שהסיבה לשואה, הוא נשאל איך זה שאלוהים נם וישן ונרדם ולא הציל את היהודים, את עמו הנבחר. אז אומר הרבי מלובביץ' שלמעשה היטלר היה שליח האל. הוא היה שליח האל למה? כי יש נמק בגוף האומה היהודית. יש נמק. ואת הנמק הזה היה צריך כדי להציל את כל הגוף. כשיש נמק ברגל, קורטים את הרגל. זה מה שאומר אדמור מלובביץ'. פשוט לא יאמן. כאילו היטלר עשה את שליחו, אלוהים רצה את זה. והיטלר היה שליחו, להסיר את הנמק. השישה מיליון האלה היו הנמק באומה היהודית. והאדמור מסאטמר אומר, שנשאל למה הייתה השואה, למה אלוהים נרדם, למה הכתוב לא ינום ולא ישן, ומ-1939 עד 1945 הוא נם, ישן, נרדם, למה? אומר האדמור מסאטמר, זה בגלל החילוני, בגלל תנועת ההשכלה שעזבו את העולם הישיבות. נו, אתם מבינים באיזה עולם הם חיים? באיזה עולם מוזר? איי, איי, איי. אז מה יוצא לנו בעשרה בטבת? שהדתיים צמים על מצור בירושלים, קבעו אותו כיום קדיש, כללי לשואה, אבל לא קבעו את השואה כיום תענית, ומתעלמים בעצם מתקומת מדינת ישראל, בהכרזת מדינת ישראל ב-1948 שהקמנו את מדינת ישראל לתפארת, והיום המצב הכלכלי שלה פשוט מדהים, קסום. האמת זה קשה, זה כל כך מעצבן, העניין הזה שהחרדים לא חוגגים ביום העצמאות, צמים על מצור של נבוכדנצר בבית ראשון, אבל הם רוצים לקחת חלק בעניין התקציבים ולחנך אבל את ילדיהם על פי
רוח חזל, בלי לשנות כלום, למרות שהמציאות הריאלית השתנתה. מלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.